תעלה הילוכים לאט לאט יפה דביר, חמוד שלי איזה רואים תחת יאללה דביר, תפוס אותו בלי הצעקות עוד סיבוב דביר, שמור כוחות, שמור כוחות שמור כוחות דביר דביר, עוד סיבוב דביר, יפה מאוד לא לקפוץ יאללה, תשיג אותו יפה דביר חמוד שימו לב מי מגיע ראשון? דביר! יאללה, תעבור יפה מקום שני, תום כהן. במקום ראשון, אתה לא אוהב את הבירה? כן, כן. המועצה לשלום הילד. שטיינגר. וואי, גלעד. גלעד, גלעד, גלעד.